עכשיו, צורה לחובבי המוזיקה. מיוזיקס אמור להיות הרדיו החדש, פרויקט שרוצה להביא מהפכה לתעשיית המוזיקה בישראל. זה מוצר של מוזיקה כמעט ללא הגבלה, שם אפשר לשמוע שירים לפי קטגוריות ולפי ז'אנרים. ואיתנו באולפן דובב גולדשטיין, מנהל מיוזיקס. שלום רב. נתחיל מהדבר הכי פשוט, מה זה? איך זה עובד? מיוזיקס בשלוש מילים זה מוזיקה ללא הגבלה. זה חוויה שהיא ללא הגבלה ולא הייתי אומר כמעט, היא באמת בלי הגבלה. איך אנחנו שומעים אותה? אתה יכול לבוא ולשמוע אותה דרך מכשיר פלאפון, כן. כמובן למינויי פלאפון בלבד. אתה יכול לשמוע אותה דרך אתר musics.co.il, אני אראה איך נראה הנגן. בטלפון שלך אתה שם את הנגן. אתה בעצם יכול לבוא ולראות כלי סטנדרטי ופשוט לכולם לשימוש בנגן MP3, נגן מוזיקה, עם עוד קישור להוספת מוזיקה, שמשם יש חיבור ל250,000 שירים, בכל ז'אנר, בכל סוג, וכל אחד יכול לבוא ולמצוא את המוזיקה שלו ממוזיקה. רגע, דובב, בוא נעצור רגע ונגיד, מוזיקה בפלאפון זה לא חדש, אז מה כל כך מיוחד בפרויקט הזה? אוקיי, אז מה שמיוחד פה בפרויקט הזה הוא היכולת שלך לבוא ולשמוע מוזיקה בלי שום הגבלה. אתה יכול לבוא, להחליט פתאום, בא לי עכשיו על מדונה, בא לי עכשיו על שיר של ברי סחרוף, בא לי עכשיו על איזשהו מן ג'אז. באותו רגע המוזיקה נגישה אליך, מופיעה לך בטלפון הסלולרי ומופיעה לך באתר האינטרנט, אתה יכול לבוא ולבנות לעצמך פלייליסטים, אין לך שום הגבלה, אתה משלם דמי מנוי חודשיים. כמה זה עולה לך בחודש? 19.90 לחודש, חודשיים ראשונים אפילו בהתנסות בחינם. מעל 250,000 שירים. מעל 250,000 שירים בכל ז'אנר. ואיך האומנים מרוויחים מזה? אוקיי, מכל ההכנסות שאנחנו פלאפון מכניסים מתוך המוצר הזה, אנחנו מחלקים את ההכנסות גם עם האומנים, עם כל שרשרת היצירה, דרך היוצרים, הכותבים, המלחינים, המבצעים, חברות התקליטים, ובעצם כל שרשרת הערך נהנית מכל הכנסה שנכנסת באמצעות המוצר. אבל אני יכול לשמוע את המוזיקה הזאת רק בפלאפון שלי או באתר האינטרנט. אני לא יכול למשל לקחת את זה, להוריד את זה לדיסק און קי ולשמוע את זה במקומות אחרים. נכון מאוד, אבל בעצם עצם זה שאתה יכול לבוא ולשמוע את זה דרך אתר אינטרנט, אתה יכול בעצם בכל מחשב, אם אתה יושב בעבודה, אתה יכול לבוא ולשמוע את המוזיקה שלך בעבודה. אחרי זה אתה הולך הביתה, הפלייליסט שהכנת בעבודה כבר מופיע לך בבית. בדרך אתה יכול לשמוע את זה בפלאפון. אמרת פלייליסט, ואתם בעצמכם יש לכם פלייליסט, אתם ממליצים על שירים מסוימים. נכון מאוד, גייסנו קבוצה מאוד גדולה של אנשים שמומחים בכל אחד מהז'אנרים שיש לנו, ממוזיקה קלאסית דרך רוק כבד, טרנס, מוזיקה בערבית. בכל אחד מהז'אנרים האלה יש לנו אורחים מוזיקליים שזו המומחיות שלהם. בין היתר הם עורכים לנו פלייליסטים באופן שוטף. כל שבוע מכינים עשרות פלייליסטים בכל אחד מהז'אנרים שיאפשרו לנו, כל אחד מאיתנו, לבוא ולקבל את השירים הכי טובים, הכי חדשים, הכי מעניינים, בז'אנר שכל אחד מאיתנו אוהב. אבל יש בעייתיות בפלייליסט הזה. אתה מרים גבה, אבל ראה תופעת גלגלצ ומה שהביאה למוזיקה הישראלית. עוד פעם, מי שלא נכנס לפלייליסט שלך לא יהיה קיים מבחינת היוצר. אוקיי, אז בעצם עוד פעם, יש כאן סוג של פטרונות מוזיקלית. אז אני חושב שזה לא נכון. נכון שאנחנו וגלגלצ משתמשים במונח פלייליסט לשימוש של רשימת שירים. אבל אצלנו הפלייליסט הזה, או רשימת השירים שאנחנו מאפשרים, הוא בעצם סוג של דיסק אוסף. וכל אחד יכול לבוא ולקחת דיסק אוסף שאנחנו המלצנו, או לבוא ולחפש את האומן שהוא אוהב, להוריד את הדיסקים שהוא אוהב מהאומנים שלו. אנחנו לא מחליטים לאף אחד מה לשמוע. אנחנו לא ערוץ שמשדר שידור ליניארי, שידור כמו תחנת רדיו. כן, אבל עדיין, תראה, יש לך מגוון של 250,000 שירים, אוקיי? באופן טבעי, אדם שבוחר, בורר שירים מתוך רשימה כל כך גדולה, ילך קודם כל לדברים המומלצים. עדיין יש כוח לך כעורך, לאורחים שלך, להעדיף יצירות כאלה ואחרות. יש כוח גם לבחירה של המאזין? המאזין הוא זה שיבוא ויחליט מה תהיה המוזיקה שמושמעת ביותר, והוא גם בסופו של דבר זה שישפיע על מה תהיה המוזיקה שאנחנו מציפים. המומלצים שלנו, הדברים שאותם אנחנו נציף בכל אחד מהז'אנרים, יהיו אותם שירים שהקהל רוצה. כל ההשמעה מדידה, אנחנו יודעים לבוא ולהמליץ. ברוק כבד, אלה האומנים הכי בולטים והכי מעניינים. במוזיקה קלאסית... אבל עוד פעם, אתה נופל לכוכב נולדיות שמתהווה במוזיקה הישראלית. המואזן ביותר, המומלץ ביותר, זה מה שהולך. אני לא בטוח שיש בשיטה הזאת פתח לאלטרנטיבות, למוזיקה מסוג אחר, שיהיה להם יותר קשה להיכנס. גם, עוד פעם, מטיב ההסכם שלכם עם חברות גדולות, למוזיקה אלטרנטיבית יהיה קשה למצוא את מקומה. השלב הראשון שבו בנינו את השירות היה לבוא ולייצר
קטלוג ענק של מוזיקה. זה קטלוג שלא היה מעולם בארץ באופן, בטח לא באופן חוקי. אתם קשורים רק ללייבלים ישראלים או לכל העולם? אנחנו קשורים לכל הלייבלים הישראלים, כל חברות המוזיקה, מהליקון, NMC, iMusic, ודרך לייבלים מתמחים, כמו התו השמיני, טקט, ועד לייבלים שמתמחים בז'אנרים מסוימים, שמאפשרים לנו לבוא ולייצר היצע מאוד גדול של מוזיקה ישראלית. אבל לא עצרנו שם. חתמנו הסכמים גם עם לייבלים בינלאומיים, כמו EMI וורנר ואורצ'רד, ועם הרבה מאוד לייבלים מתמחים בכל מיני נושאי מוזיקה ספציפיים, כמו 4AD, כמו סאב-פופ, כמו Ministry of Sound, כמו Blue Note, שהם לייבלים עצמאיים בינלאומיים שמביאים מוזיקה ייחודית. Blue Note למשל בתחום של ג'אז מביא קטלוג מאוד גדול ומרשים, שמי שאוהב ג'אז, זו הספרייה שמעניינת אותו. לכן זה היה השלב הראשון, לבוא ולייצר ספרייה מאוד גדולה של מוזיקה, שהלקוחות יוכלו לבוא ולמצוא את המוזיקה. הפלייליסטים שלנו הם רק עוד כלי לבוא ולהציף את התוכן הזה, כשכל אחד מהלקוחות יכול לבוא ולבחור איזה דיסק שהוא רוצה, של איזה אומן שהוא רוצה. ואז גם להשפיע על הפלייליסט. ואז בסופו של דבר, להשפיע, בסופו של דבר כל האומנים מתוגמלים מהסך השמיעה המצרפית אצל כל הנגנים. זאת אומרת, כל אדם שאוהב מוזיקה ומשתמש במיוזיקס, הוא בסופו של דבר משפיע על כמה כסף יקבל האומן שאותו הוא אוהב. השירות הזה זמין ממתי? השירות הזה כבר באוויר, זמין באתר מיוזיקס, musix.co.il, וכמובן במכשירי הפלאפון התומכים, בשירות high-speed GSM. תודה רבה שבאת אלינו. תודה רבה. שיהיה בהצלחה. תודה.